אנחנו היום נקדיש חלק של הדברים בשל ראש השנה המתקרב לנושא חגיגי. וי"ל פרץ עם הפואמה מוני שיחכה קצת. אני בחרתי נושא שהוא גם נושא מקיף מבחינת ספרות יידיש, והוא גם נושא מקיף מבחינת תולדות תרבות יהודי פולין במאה ה-20, והוא גם נושא מקיף מבחינה זאת שאני רוצה לדבר על מי שהוא לדעתי, אחרי שלום עליכם, ההומוריסט הכי חשוב ביידיש במאה ה-20. ושמו דר טונקלר. זה שמו הספרותי. סליחה, שלמה התקשר, יש לו בת מצווה ונכדה והוא לא יבוא. זהו. כמו שאני ניחשתי, אתה יאיר תהיה היום הקהל של הפגישה הזאת. כל יתר האנשים לא הודיעו שום דבר, אז יש להניח שהם לא יהיו. זה לא משנה את מה שתכננתי לדבר היום. פעם, לפני שנים, בחוג ליידיש, כשלימדנו באוניברסיטה, היו מקרים מעטים, אבל היו, שבמקום 17 תלמידים, 10 תלמידים, קרה לי פעם אחת, שבמשך שנה שלמה, הייתה לי תלמידה אחת. וכל השנה, אני הרציתי בפניה על מבוא לספרות יידיש מודרנית. באותה תקופה, אני כבר לא ראיתי, והיא ישבה מולי, ואני דיברתי, ובסוף השנה, אני לא ראיתי אותה, ולא ראיתי מה היא עושה, אבל היא הקשיבה. ובסוף השנה, נודע לי, שכל הזמן שאני הרציתי, היא רשמה. והיא הגישה לי ספר עם ההרצאות שלי, שהיא רשמה במשך השנה. אז גם אם באותה השנה הייתה רק תלמידה אחת, הרווח שלי לפחות היה רווח נקי. היום אתה הקהל, והרווח הנקי אני כבר רואה אותו, כי אמרת שעל דר טונקלר, ששמו האמיתי היה יוסף טונקל, לא שמעת. ואי אפשר לצאת מהעולם הזה בלי לדעת מי היה דר טונקלר. מי שמתעניין ביידיש ובספרות יידיש. כשאני אומר שדר טונקלר הוא ההומוריסט הכי גדול ביידיש בעם היהודי אחרי שלום עליכם, לא אמרתי דבר קטן. האמת היא שתקופת פעילותו של דר טונקלר הייתה בין 1909 עד יום מותו ב-1949. זאת אומרת, כ-40 שנה. הוא נולד בבובויסק, בליטא, ב-1886. עיירה שבה ממנה יצאו כל מיני אנשים מפורסמים, והוא בגיל 15, 1991,
בגלל שהוא היה ילד מוכשר, בחור מוכשר, הקהילה שלחה אותו לווילנה, ללמוד ציור. בווילנה היה אז בסוף המאה ה-19, בית ספר לציור מפורסם, היה לו כישרון ציור, בין היתר, ושלחו אותו לשם. והוא הגיע לווילנה כבחור חרדי, שמניח תפילין כל יום, ובווילנה הוא פגש את יהדות וילנה הפועלית, אותם יהודים בווילנה עם המפלגות הפועלים שמהם יצאו, המפלגות הפועליות שהתפשטו בפולין אחר כך, ושם הוא בזיכרונות שלו מספר כיצד הוא השאיל את התפילין שלו למישהו, ובזה נגמרה שמירת המצוות שלו, בגיל 15-16. אבל גירסא דיינתותא, במה שהוא למד בחדר בבובריס, במה שהוא ידע, זה ליווה אותו כל חייו, והוא היה בקיא גדול במשך חייו באותיות הקטנות. בהתחלה, הוא למד שם בווילנה כמה שנים, בבית הספר לציור, אבל בגלל קוצר הראייה שלו, הוא לא יכול היה להמשיך בעניין הציור. והוא ב-1900, ואם אני לא טועה, בסוף המאה ה-19, היגר לארצות הברית, ושהה שם עד 1909. הוא רצה להיות סופר ביידיש, והתחיל לפרסם באמת ספרות, בשם יוסף טונקל. אבל בארצות הברית, הוא מהר מאוד מצא את פרנסתו כמייסד כתבי עת הומוריסטיים. יאיר, אתה שומע? זהו, כן, אני בודק, כי אפרים ביקש שהוא עכשיו בפגישה אחרת, הוא הכניס אותנו, אבל אי אפשר לתקשר איתו. ואתה יחיד עדיין, נכון? כן, כן, תודה. אוקיי, זאת תהיה השיחה שלנו היום עד סוף היום. בניו יורק, יוסף טונקל ייסד 2 כתבי עת הומוריסטיים, והתחיל לכתוב הומורסקות ביידיש. כתב העת הראשון, ב-1908, היה דר קיבצר. ביידיש אולי שמעת את הביטוי קיבצר. שמעת? את הביטוח, ואני לא זוכר כרגע מה זה, אבל שמעתי את זה, כן. זהו, אז דר קיבצר נהוג אצל יהודים, כאשר נגיד 2 יהודים משחקים שח. ומסביב עומדים אנשים ומסתכלים, ונותנים עצות. לאלה קוראים קיבצר. איציגיברס. מה אתה אומר? איציגיברס. כן, אבל זה בא משמו של ציפור, כן? בעברית הציפור נקראת הקוקייה, שיש לה הרגל מגונה. היא נכנסת לקן של ציפורים
לקן זר של ציפורים אחרות, ומשתלטת על הקן. זאת הקוקייה, וזהו הקיבצר. אז זה היה שם הומוריסטי של כתב עת, שדרטונקל ייסד עם עוד מישהו ב-1908, ועוד כתב עת אחד ב-1909, אם אני זוכר, בשם דרגויסר קונדס, הקונדס הגדול. וזה עיתון הומוריסטי שהתקיים שנים רבות, ושם כתבו טובי סופרי יידיש, ביניהם שלום עליכם בעצמו. דרטונקל חזר לוורשה ב-1909. ובוורשה הוא כבר היה סופר הומוריסט, בוורשה הוא התחיל לפרסם בעיתונות ההומוריסטית ביידיש. אני לא אכנס לכל הפרטים של ההיסטוריה שלו, אני הוצאתי ב-2000, הוצאתי קובץ של הומורסקות של דרטונקלר, ביידיש, עם תרגום לעברית, ושם יש מבוא על הביוגרפיה של יוסף טונקל, דרטונקלר, וכל התחנות בחייו כסופר וכהומוריסט. עכשיו, למה אני אומר שהוא ההומוריסט הגדול ביותר בספרות יידיש אחרי שלום עליכם? מכיוון שכידוע שלום עליכם נפטר ב-1916. אמנם דרטונקלר התחיל לכתוב ב-1910, אבל פרסומו בא לו בעיקר מפעילותו בעיתונות יידיש ומכתביו ההומוריסטיים שהתפרסמו בין שתי מלחמות העולם ב-32 ספרים שונים, כולם ספרות הומוריסטית. ולכן אמרתי, אחרי שלום עליכם. מכיוון ברגע ששלום עליכם נפטר, הוא הספיק לכתוב על היהודים בראשית המאה ה-20, אבל על יהודי פולין, בין שתי מלחמות העולם, דרטונקלר הוא זה שליווה את חייהם במשך שנות ה-20 ושנות ה-30, והכל ביצירות הומוריסטיות. את דרטונקלר קראו כולם, מכיוון שעיתונות יידיש פרחה והתפתחה מאוד מאוד מאז 1907, ובעיקר בין שתי מלחמות העולם, וכל יהודי פולין, ולא רק יהודי פולין, גם יהודי ליטא, קראו את העיתונות ביידיש, אז אפשר להגיד, ויש לי לזה הוכחות, שלא כמו היום, אלא כל המגזרים בחברה היהודית, חילוניים, בונדיסטים, חרדים, דתיים ולא דתיים, קראו את דרטונקלר. בימינו יש מה שאומרים קומפרטמנטליזציה, כן? המגזר הזה לא קורא את הדברים של המגזר ההוא והמגזר ההוא. בין שתי מלחמות העולם, את דרטונקלר קראו כולם. עכשיו, כדי שיהיה מושג מה זאת עיתונות יידיש בפולין
בין שתי מלחמות העולם, אני אשאל אותך, יאיר, שאלה, זאת לא בחינה, אלא אני רק רוצה להמחיש עד כמה שבימינו, במדינת ישראל, בני אדם אין להם מושג מה זאת עיתונות יידיש בין שתי מלחמות העולם, ולא רק בפולין. ואני אשאל אותך שאלה מכשילה. כמה עיתונים, יומונים וכתבי עת ספרותיים אתה חושב הופיעו בפולין ביידיש בין שתי מלחמות העולם, בשנות ה-20 ושנות ה-30 עד למלחמת העולם השנייה? לא שומע? אני אומר, נניח 100. 100. זו באמת אחת התשובות שאני תמיד מקבל, כשאני שואל באוניברסיטת הסטודנטים שלי, כן, את השאלה הזאת. יש כאלה שאומרים 50, יש כאלה שאומרים 100, יש כאלה שאומרים אולי 150. האם אתה תופתע אם אני אגיד לך, ואני לא מדבר סתם, אלא אני הוצאתי ספר שנקרא רשימת היומונים יומונים זאת אומרת עיתונים, וכתבי עת הספרותיים שהופיעו רק בפולין בין שתי מלחמות העולם. ואז מתברר שהיו עיתונים ביידיש כאלה שהופיעו בלפחות 90 ערים ועיירות בפולין, 90. וכמה? ברשימה הזאת רשומים יותר מ-1,700 יומונים, עיתונים פריודיים וכתבי עת ספרותיים, שאותם מצאתי בספרייה הלאומית, ובאיבו בניו יורק, וברשימות ביבליוגרפיות אחרות. מספר פנטסטי. זה ודאי, זה מספר פנטסטי בכל קנה מידה. גם אם אנחנו נגיד שסך הכל מדברים בערך על 20 שנה, שנות ה-20, נגיד מסוף מלחמת העולם הראשונה, נגיד מנובמבר 1918, ועד ל-1939, סך הכל, כן, 2 עשורים. ואנחנו מדברים על פולין, נגיד, כן, 3.5 מיליון של יהודי פולין, 3 מיליון, זה משהו פנטסטי. זה מעיד, לדעתי, קודם כל, על כך שיהודים הייתה להם אנרגיה תרבותית להוציא עיתונים, לכתוב בעיתונים, ויהודים בכלל קראו אותם. על החקר של עיתונות יידיש בין שתי מלחמות העולם, יש עוד מה לצפות. כל המחקר הזה הוא רק בהתחלתו. אבל אף אחד לא יוכל להכחיש שעיתונות יידיש בפולין בלבד, הרי הייתה עיתונות יידיש גם בערים אחרות באירופה, ובארצות הברית וכו', אבל בפולין אנחנו מדברים על העיתונות שד"ר טונגלר פרסם. אף אחד לא יוכל להכחיש שהעיתונות הזאת היא מקור היסטורי מדהים, ואני אומר שלא נוצל עד היום מספיק לצורך כתיבת ההיסטוריה של היהודים באירופה, ושלא נוצל גם כדי לחקור את ספרות יידיש היפה, מכיוון שאתה צריך לדעת שבדרך כלל, וזוהי מסורת עוד מהמאה ה-19, שסופרי יידיש קודם פרסמו בעיתונות ביידיש,
ורק אחר כך הוציאו ספרים. וגם בפולין, בשתי מלחמות העולם, יש תופעה דומה. וכל הסופרים המפורסמים שאנחנו שומעים עליהם ומזכירים אותם, פרסמו קודם בעיתונות, ואחר כך פרסמו ואספו את זה בספרים. עכשיו אני אגיד עוד נתון מדהים, שאנשים לא מודעים לו. תראה, ספרות יידיש קיימת, כמו שאמרנו בפעם שעברה, מאז המאה ה-13. אבל אם נדבר רק על נגיד מאמצע המאה ה-19, מ-1850 בערך, ועד ימינו. זאת אומרת, 150 שנה. כמה, זה שוב, זה לא בחינה, זה רק כדי להדגים עד כמה שאנחנו לא יודעים מה שקיים. כמה סופרי יידיש, עיתונאים וסופרים היו ב-150 השנים האחרונות שמוצאם ממזרח אירופה. מה אתה אומר, יאיר? ניחוש פרוע. אני אומר שאלפים, לפי ה... כמה? אני אומר שאלפים, אולי... כמה אלפים? נזרוק 4,000. 4,000. אוקיי, אז הניחוש שלך הוא ניחוש, אתה אומר 4,000. אני בדקתי על פי הלקסיקון פון der Neue Jüdischer Literatur. אתה יודע שיש בספריות לקסיקון ב8 כרכים, שנקרא לקסיקון פון der Neue Jüdischer Literatur, ששם רשומים כל סופרי יידיש שכתבו בספרות ובעיתונות, בדרך כלל עיתונאים גם היו סופרים, חלק מהם, מאז אמצע המאה ה-19, ב8 כרכים. והגעתי למסקנה, גם הודות למבוא באחד הכרכים, וגם לפי איזו סטטיסטיקה שעשיתי על פי הכרכים, לא פחות מ6,500 סופרים וכותבים ביידיש ב-150 השנים האחרונות. ולדעתי גם זה נתון מדהים. נדמה לי שבכל פרופורציה, כן, כמות הסופרים לגבי כמות האוכלוסייה, זה נתון שאומר דרשני מבחינת האנרגיה היצירתית, ומבחינת התפתחותה ופריחתה של ספרות ועיתונות יידיש ב-150 השנים האחרונות. עכשיו נחזור לדר טונקלר. דר טונקלר, באותם 32 ספרים שהוא פרסם, כולם הם אוספים של דברים שהוא פרסם קודם בעיתונות. כן? ורובם, כמעט כולם, ללא יוצא מהכלל, הומורסקות על חיי היהודים בפולין בין שתי מלחמות העולם, קצת גם לפני זה, נגיד החל מ-1912, אבל בעיקר בשתי מלחמות העולם. עכשיו, שיהיה לך מושג
עד כמה דר טונקלר חי כיום במוחם של אלה שמתעניינים בספרות יידיש ובהומור יהודי, ועד כמה הוא יחיה גם בעתיד. אני אביא כמה עובדות ספורות. ב-1990, לפני 30 שנה, אני פרסמתי ספר, הומורסקות ופרודיות ספרותיות של דר טונקלר ביידיש. אספתי מתוך העיתונות ומתוך הספרים, בעיקר מתוך הספרים, הומורסקות שנראו לי שהן אקטואליות ויכולות לשרוד כענף של ספרות הומור ביידיש גם לדורות הבאים. פרסמתי את הספר הזה ב-1990 במגנס, בהוצאת מגנס של האוניברסיטה העברית. אז פרסמנו 800 עותקים. בשנת 2000 הודיעו לי שהמהדורה אזלה. לא רק אזלה, זאת אומרת שקנו אותה, גם בארץ וגם בחוץ לארץ, אלא שנודע לי שמלמדים את הספרות ההומוריסטית של דר טונקלר גם בארצות הברית, בקורסים על יידיש. הלכתי וביקשתי מהוצאת מגנס שיוציאו מהדורה נוספת, והם אנשים זהירים, יידיש, אני מניח שהם פיקפקו, לא רוצים להסתכן, אז הוציאו 100 עותקים. לא נשאר כלום, הכל נמכר. זה פרט אחד. אחר כך פרט שני. רייזה טורנר, שהייתה עוזרת מחקר שלי לפני 3 שנים, במשך כמה שנים, ולמדה יידיש באוניברסיטה העברית. כיום היא נמצאת בפריז. היא הגישה ל-NIH, איך זה נקרא שם בארצות הברית? National Endowments of the Arts, בקשה למימון פרויקט לתרגם את דר טונקלר לאנגלית. את הרעיון הזה, או את המציאות הזאת, שדר טונקלר קוראים באנגלית, אני למדתי מן העובדה, שביחד עם קולגים שלי בארצות הברית, לפני שנים, ועם פוסט-דוקטורנטים שבאו ללמוד באוניברסיטה העברית, ביחד תרגמנו כמה מן ההומורסקות של דר טונקלר לאנגלית. והעלינו את זה לאקדמיה אדו. אקדמיה אדו, אם אתה לא יודע מה זה, אני פעם מסביר. באינטרנט. וחטפו את הדברים האלה. אז הצעתי לרייזה טורנר להתעניין בדר טונקלר, מכיוון שהיא מתרגמת מקצועית מיידיש ומעברית לאנגלית. אמרתי לה, תנסי. והיא אכן קיבלה מימון. והיא כבר באמצע הספר של התרגומים לאנגלית, ואנחנו יכולים לקוות
אולי בשנה הבאה נוכל לראות ספר עם תרגומים לאנגלית של ההומורסקות של דר טונקלר ביידיש. עכשיו, למה אני טוען שההומורסקות של דר טונקלר לא רק שייכים לז'אנר, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, לז'אנר ספרותי, הומוריסטית ביידיש. כן? מישהו נכנס? יאיר? לא, אבל פתאום היה חושך ואור, אז לא... לא הבנתי. כתוב, כן, כתוב טובה, טובה's אייפד. מי זה טובה? מה קרה עם טובה? כתוב כאן, פתאום יש הריבוע שלה, אני לא רואה אותה, אבל אני רואה את הארון ספרים שלה ואת השם שלה. כן. כתוב טובה אייפד. אז ממשיכים. כן. אז דר טונקלר לא רק הוא עמוד תווך בתחום שאני חושב שצריך לפתח בלימודי יידיש, וזה ספרות הומוריסטית ביידיש, מכיוון שספרות ההומור ביידיש, כמו שאמרנו בפעם שעברה, שבוע שעבר, זהו ים, וזהו תחום שברגע שלומדים אותו וחוקרים אותו, מקבלים מבט ביקורתי, ברוח טובה, על החברה היהודית, כפי שיהודים דוברי יידיש ראו את עצמם. וזה תחום שחבל להזניח אותו, מפני שהוא תחום שמעשיר את תולדות תרבות יידיש. אז זה אספקט אחד של החשיבות של דר טונקלר, אבל יש עוד אספקט אחד, וזה הכרת תולדות תרבות יהודי פולין. מכיוון שבהומורסקות של דר טונקלר אנחנו נכנסים למבט מאוד מקרוב של דר טונקלר על החולשות ועל החוזקות של החברה היהודית בפולין בשתי מלחמות העולם. זה עוד זווית כדי ללמוד את יהדות פולין, זווית שלא נוצלה עד היום כלל וכלל. כל הדברים שאני אומר עכשיו על דר טונקלר ישמשו לנו כמבוא לטקסט אחד או שניים שבעתיד הקרוב אני ארצה שנקרא בפגישות שלנו. אני לא הכנסתי טקסטים שלו עד עכשיו, מכיוון שהיידיש שלו היא בלתי רגילה. היא יידיש שצריך להתעמק, מכיוון שברגע שזה יידיש עם תשתית הומוריסטית, אז המשמעות של המילים היא לא רק משמעות אחת לאחת, כן? משמעות מילולית, אלא יש מאחורי המילים גם כל מיני אסוציאציות תרבותיות, ולכן אני קצת דוחה את הקריאה שלנו ביחד, עד שנחזק קצת את היכולת שלכם, קודם כל לקרוא נכון, כי אם לא קוראים נכון, כמו שאנחנו אומרים תמיד, אז אי אפשר להבין נכון. ושנית, ללמוד קצת את השימוש במילים ביידיש, לא רק במובן המילולי הישיר של המילים, אלא גם כל מיני ביטויים אידיומטיים,
וקומות נוספות של המילים כמשקפות תרבות שלמה ואסוציאציות עם ספרות ועם ערכים תרבותיים וספרותיים אחרים. דר טונקלר, כמו שאמרתי, ידע והכיר את האותיות הקטנות. יש לו הומורסקות על המגילות בתנ"ך. הוא הכיר את התנ"ך היטב, וההומורסקות שלו ביידיש משלבות פרפרזות הומוריסטיות של מה שכתוב בתנ"ך. זאת אומרת, כשאנחנו קוראים את דר טונקלר, צריך לקרוא אותו עם הערות כדי להבין. אני אתן אולי דוגמה אחת. יש לדר טונקלר הומורסקה שנכתבה בעיתונות יידיש קודם כל, ואחר כך כשהיא הועברה לספר, קרה מה שקורה תמיד, כאשר סופר יידיש מעביר את היצירות שלו שהוא מפרסם קודם בעיתון לתוך ספר. הוא מתקן את הנוסח. והנה יש לכם עוד תחום, השוואת נוסחאות, כאשר יצירה ביידיש עוברת מן העיתון אל הספר. רק רציתי להגיד, בל הצטרפה לי. יופי, בלה, אני שמח שעכשיו אתם שלושה, אמנם אפרים, בגלל אילוצי הזמן, צריך גם עם אוזן אחת להקשיב לפגישה אחרת, אבל טוב שאתם שלושה. בקיצור, אני אומר לבלה, שכיום אנחנו מדברים הרצאה חגיגית, אני רואה אותה כהרצאה חגיגית, לכבוד ראש השנה, על נושא חגיגי בספרות יידיש, וזהו ההומוריסט דר טונקלר וחשיבותו. בלה, תרשי לי לשאול אותך, שמעת על דר טונקלר? שמעתי. איפה ומה? במהלך הלימודים, אבל אני לא זוכרת להגיד לך איזה דברים. נתקלתי, יכול להיות שבקורס קיץ בתל אביב, ואיזה רושם? עם מרק קפלן, כן, כן. מי? מרק קפלן? מי זה מרק קפלן? פרופסור מארצות הברית. כן, נכון. יפה. איזה רושם נשאר לך ממה ששמעת במשפט? שכדאי להתעסק איתו או פחות כדאי? אני לא יכולה לענות תשובה רצינית ככה, אתה יודע, מהמותן. אני מודה לך על הכנות, מפני שזה אומר לי שכל מה שאני אמרתי כשלא היית, ומה שאני אומר בהמשך, אז ייפול על קרקע פוריה, מפני שאין לך דעה, אז לפחות אולי... יש לך אולי, טוב, חבל, אם היה איזה טקסט שהיינו קוראים יחד, אז אפשר היה... אז זה בדיוק בלה מה שאמרתי בהתחלת ההרצאה. כן. שכל מה שאני אגיד היום, זה מעין מבוא, 2 דקות לפני שבאת, אמרתי, של טקסט אחד או שניים, שבעתיד הקרוב אנחנו נקרא מדר טונקלר. אוקיי. והסברתי למה עד עכשיו לא הכנסתי אותו, מכיוון טוב, זה לקח לי איזה 5 דקות להסביר, מכיוון שהשפה שלו היא כל כך מקצועית כהומוריסט, כל כך מלאת אסוציאציות, שרציתי לחזק קודם כל את הרוב של אלה שמשתתפים, שיקראו נכון, ושקריאה לא נכונה תשבש את ההבנה. אנחנו נגיע לזה. ובכן, ברגע שאת הגעת, אני עמדתי להביא
טקסט לדוגמה. ודיברתי בהמשך להתחלת ההרצאה שלא היית, שסופרי יידיש באופן מסורתי, גם במאה ה-19, גם במאה ה-20, קודם פרסמו את יצירותיהם הספרותיות בעיתונות ביידיש, ורק אחר כך כינסו את יצירותיהם בספרים. וברגע שיצירותיהם, כולל של דר טונקלר, עברו מן העיתונות אל הספר, הם תיקנו את הנוסח, והנה לכם עוד תחום בחקר ספרות יידיש, השוואת נוסחאות. ניתוח הדינמיקה, מה הסופר תיקן, מדוע תיקן, מה אנחנו לומדים על יצירתו הספרותית, כמי שבא ומשפר, או לפעמים אפילו מקלקל את יצירתו. למה הדחף הזה, שברגע שאתה, אותו טקסט שכבר כתבת, מפרסם אותו שוב, אתה מרגיש צורך, כמעט, זו תופעה כמעט כללית, ללא יוצא מהכלל, לתקן את מה שכתבת. אז אמרתי, דר טונקלר ב-1918 פרסם בעיתונות יצירה, שאחר כך הוא הכניס אותה לספריו בשם דר משוגנר מלמד. בדרך כלל היה הרגל לדר טונקלר, הרגל שזה נולד עוד ב-1910, כאשר הוא פרסם לראשונה ספר פרודיות ספרותיות על סופרי יידיש. הוא לקח יצירות של סופרי יידיש ידועים, ועשה מזה פרודיה. ולמעשה, בתולדות פרסומי דר טונקלר, עד למותו ב-1949, אין סופר יידיש שהוא לא כתב פרודיה עליו. אין כמעט סופר כזה. וגם בגלל זה, יאיר, אני מוסיף לגדולתו, גם בגלל זה, הוא היה מוכר בספרות יידיש, מכיוון שכדי לכתוב פרודיה על סופר אחר, אתה צריך לדעת את הסופר האחר, את היצירות שלו, שעליהם אתה עושה פרודיה היטב. ומכיוון שדר טונקלר היה חיה עיתונאית, וחי מפרסום, קודם כל מניהול מדורים הומוריסטיים בעיתון דר מומנט, מאז 1911 עד 39, עד פרוץ מלחמת העולם השנייה. דר טונקלר קרא את העיתונות. אז הפרודיות שלו הם עוד תחום, והתחומים שלו רבים, ולפני שבלה נכנסה, אני הזכרתי שפרסמתי ב-1990 בהוצאת מגנס, ספר, מחקר, עם אוסף של הומורסקות של דר טונקלר, בשם הומורסקות ופרודיות ספרותיות של דר טונקלר ביידיש. ולפני שנכנסת, הודעתי שזה אזל כבר מזמן, פורסמו קרוב ל1,000 עותקים בפעמיים במגנס, וההוצאה אזלה. שזה מעיד על, הייתי אומר, חשיבותו של דר טונקלר, וזה שאנשים קונים דווקא ספרים כאלה ביידיש. אני חוזר להומוריסקה דר משוגנר מלמד. אני פרסמתי, מרוב דברים שפרסמתי באקדמיה עדו,
אני לא זוכר באיזה שפה. אני יודע שפרסמתי תרגום לאנגלית של דר משוגנר מלמד. אם פרסמתי את הנוסח ביידיש, צריך לבדוק. אני לא זוכר. עכשיו, מה זה ההומורסקה הזאת שאני בקרוב אולי נקרא אותה? זוהי הומורסקה אנטי-מלחמתית, שדר טונקלר פרסם, כמו שאמרנו, ב-1918, קודם בעיתון, נגד מלחמת העולם הראשונה. זוהי אומנם הומורסקה, אבל מהר מאוד החיוך נמחק משפתי הקורא, ואנחנו מתוודעים למניפסט אנטי-מלחמתי, שכיום, כאשר אני העליתי אותו לאקדמיה עדו, חטפו את זה, תרגום באנגלית, חטפו את זה, והרי אני יודע איזה אנשים, מאיפה ומי נכנס לדברים האלה, וראיתי כמה שאנשים אפילו הורידו למחשב שלהם את המשוגנר מלמד. ניסיתי למצוא את זה עכשיו, ולא ראיתי. תראי, באקדמיה עדו, יחיאל שיינטוב, תנסי, אם יש מקום לשאול, לבקש, לחפש, כתב דר משוגנר מלמד? כן. אולי תכתבי דר טונקלר. אני רואה כאן ישראלי בלק יומר, יחיאל שיינטוב. לא, זה משהו אחר, זה על מדינת ישראל. יש כל מיני דברים. כשאת כותבת דר טונקלר, אוקיי. צריך לקפוץ משהו. באקדמיה עדו העליתי איזה 150 דברים, לכן זה לא כל כך מהר קופץ. והרבה דברים על הומור. טוב, עולה כאן ויקיפדיה, אבל לא... אחר כך תנסי, אחר כך תנסו, אני גם אנסה ואני אודיע לכם, אבל אנחנו כשנקרא, נקרא את זה ביידיש כמובן. כן, יש הרבה חומר. מה אתה אומר? שלום, שלום, סליחה, אבל זה פקק בוורשאו, גדול. סליחה. שלום, אנה. שלום לכולם. יש לנו פקק. אני לא יכול לחזור על כל מה שאמרנו עד עכשיו, אבל אני רק מודיע לך, אנה, שהיום אני נותן הרצאה חגיגית, חגיגית, איך זה חגיגית באנגלית? כן? פסטיב. כן, פסטיב, לקצ'ור, לקראת ראש השנה, על דר טונקלר. שמעת, אנה, על דר טונקלר, הסופר דר טונקלר ההומוריסט? לא, if he was not from Warsaw, לא. אוקיי, והוא חי בוורשה, ככה שזה יהיה לך מעניין, כאשר נגיע פעם בקרוב אולי לקרוא. ובכן, לגבי דר משוגנר מלמד, ההומוריסקה הזאת היא אקטואלית עד היום. וזוהי הסיבה שהכנסתי את זה לספר שפרסמתי במאגנס ב-1990. עכשיו, בחוג ליידיש של האוניברסיטה העברית, נתתי פעם קורס על הומור יהודי, ואחת התלמידות שלי, זיכרונה לברכה, שמה שרה הגר, היה. היא כתבה בהדרכתי עבודת גמר על ראשית כתיבתו ההומוריסטית של דר טונקלר.
ועבודת הגמר הזאת העליתי באקדמיה עדו אצלי. מפני שאחרי פטירתה אמרתי, חבל שעבודת הגמר הזאת תשכח. וכאשר בזמן חופשי שלכם, כן, תכתבו שרה הגר, תמצאו את עבודת הגמר, זה עבודה של איזה 300 עמודים. מה היא עשתה? אני רוצה להסביר למה עבודת הגמר הזאת, שרה הגר הייתה כבר אז בת 70, היא הייתה תלמידה מבוגרת, אבל היא עשתה דבר גדול. היא נכנסה לעיתונות, לדר מומנט, ועברה עמוד אחרי עמוד, הרי דר טונקלר ניהל מדור הומוריסטי בעיתון דר מומנט, שנקרא דר קומר שפיגל. דר קומר שפיגל, זאת אומרת, הראי העקום, כן? דר קומר שפיגל. הוא ניהל את זה במשך כ-20 שנה ויותר, ושם הוא פרסם הומור רק לא שלו, אבל חוץ מזה, הוא פרסם בדר מומנט הומוריסקות בנפרד, בסקציות אחרות. שרה הגר, זיכרונה לברכה, ילידת לודג', ואשתו של אריה הגר, שגם היה תלמיד שלי, שהיה מנהל בתי המשפט בתל אביב. ובשנות ה-80 הם עברו לגור לירושלים. ואז הם באו ללמוד יידיש. שרה הגר עברה על כל העיתון דר מומנט, על הסקציה דר קומר שפיגל, וצילמה את כל ההומוריסקות של דר טונקלר, וכתבה מבוא על הנושאים שעליהם דר טונקלר כותב הומוריסקות, וניתחה כמה דוגמאות של הומוריסקות בכל נושא, בכל תחום. עבודת הגמר שלה יכולה לשמש מדריך מעניין, ראשוני, להומור, לספרות ההומוריסטית של דר טונקלר. ומי שייכנס לאקדמיה עדו, יכתוב דר טונקלר או שרה הגר, יוכל להוריד למחשב שלו את עבודת הגמר שלה. כשאני אמרתי, או אני אומר עכשיו, חשיבות ספרות ההומור של דר טונקלר נמצאת בכך שהוא מלווה עם ההומור שלו את כל האספקטים, או הרבה מן האספקטים של חיי היהודים בפולין בין שתי מלחמות העולם. גם לגבי טיפוסים, סוגים של יהודים, גם לגבי מוסדות במובן הסוציולוגי, החינוך היהודי, האומנות היהודית, הכנסים של יהודים לגבי כל מיני נושאים, העיתונות היהודית, העיתונאים היהודים, יש לו אין ספור נושאים מחיי היהודים בפולין, ובמידה מסוימת אפשר להגיד שההומוריסקות של דר טונקלר הם גם מקור היסטורי, מקום היסטורי להבנת תולדות תרבות היהודים בין שתי מלחמות העולם. אני יודע שהיסטוריונים לא כל כך מחשיבים את הספרות כמקור היסטורי, אבל אני טוען מבחינה תיאורטית שספרות יידיש שנכתבה
בזמן אמת, בזמן המאורעות עצמם, בזמן ההתרחשויות עצמם, בפולים, בין המלחמות, היא לא פחות מקור היסטורי ללמוד את תולדות תרבות היהודים, מאשר היסטוריון שמתעסק בכל מיני מוסדות ותאריכים בהיסטוריה היהודית של יהודי פולין. אגב, יחיל, אני מצאתי את הסיפור עכשיו ב-Jewish יידיש בוקסטור, אז אם אתה רוצה, אפשר לקרוא קצת. רגע, באיזה שפה? סליחה, בלה, איפה יש Jewish bookshop? I was looking last year all in Tel Aviv in Jerusalem. I couldn't find... לא. באינטרנט, אנה. זה באינטרנט. אבל רגע, אנה, תרשי לי רגע. באיזה שפה? ביידיש, נו, עבדת. יפה. זאת אומרת, אנחנו נוכל עכשיו רק להדגים, לא נוכל לקרוא מכיוון שאני אומר לכם, זה לא כל כך פשוט, אבל אתם כבר יכולים, אם תקראו נכון, אז נוכל, אז כדי להדגים את היידיש של דר טונקלר, את יכולה, בלה, לשתף את כולם? כן, כן, את יכולה, אני פתחתי את זה לשיתוף, בהחלט. יופי. ובבקשה, אם אתם יכולים להוריד למחשב שלכם, כן, שיהיה לכם גם. אז עכשיו... זה אני אצטרך לשלוח את הלינק לזה, אבל עכשיו אפשר פשוט לקרוא קצת אם אתם רוצים. יפה. אבל אנחנו ודאי נקרא את זה כהדגמה לזה שהזכרתי את זה. אבל אני רוצה להזהיר אתכם, אבל לפני זה אני רוצה לדעת מאיפה בבוקסטור הביאו את זה, מספר, מעיתון, כתוב שם? זה מספר אופצוקלוימר שטומורסקס. יפה, זאת אומרת, זה מאחד הספרים אחד מ-32 הספרים הומורסקות של דר טונקלר. בלה, אני נותן לך את הכבוד. אתם רואים את זה על המסך? כן. אוקיי, כמו שאנחנו עושים תמיד, את קוראת משפט, לא יותר, ואז אנחנו מנסה, אלא אם כן, את מעדיפה לקרוא פסקה למען ההתרשמות. מה דעתך? אולי נקרא פסקה, ואחר כך... בסדר, אחר כך נלך לשיטה שלנו. כן, פסקה של 6-7 שורות, לא הרבה. אוקיי, בכל צלול שכולנו נשמע, ואל תמהרי. כן. טוב. דר משוגנר מלמד. חי. איך חיים שולם דרדקי מלמד, פון ברבירשוק. איפה זה ברבישוק? אין דבר כזה, אני חושב שהוא המציא את העיירה, כן. זה טויבי בויבריק. כן. יש אצל שלום הלחם, יופיס ובויבריק. כן. בואו נקרא, כן. איך חיים שלום דרדקי מלמד פון ברבירשוק, hob geschlagen das Weib. Geschlagen, avade hob ich sie geschlagen. Aber für was hob ich sie geschlagen? Das weiß keiner nicht. Ich hob sie gemusst schlagen. Jo, nicht, weil ich öfter Meschuge geworden. Wollt ich öfter Meschuge. Nicht wollt ich öfter Meschuge geworden. Es wollte sich mir gedreht der Moich. Jetzt bin ich klar wie Etagerke. אז זה הפסקה. תקראי עוד אחת. עוד פסקה? אוקיי. כן, כי זה נשמע לא קשה בינתיים, כן. אוקיי. Ich hab sich vertracht. לא vertracht, אלא vertracht. Es ist geschrieben vertracht mit ein.
כן, תתקני, הרי את כבר יודעת. Ich hab sich vertracht, vertieft in tiefe Gedanken. 7 Show mit 33 Minuten, mit 18 Sekunden, muss ich trachten meine Gedanken. Azat Tebe hab ich. Ich tracht wegen der Milchome. Wegen der Milchome tracht ich. Für was schluckt man sich das? Amodne Uvde. Menschen schießen eine auf die andere von Bixen und von Harmaten und dafke, wo Menschen stehen. Wie steht man das, wo Menschen stehen? Man kann doch, Chalile, herausnehmen einer dem anderen an Oig, aussetzen a Zorn, ausschlagen a Fenster. נמשיך? לא, מה אתם אומרים, להמשיך או רוצים להתחיל את פערים? יאיר? קודם נשמע בירור על מה שקראנו, ואחר כך נמשיך. אנה, מה את אומרת, להמשיך או להתחיל את פערים? כן, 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 אבל זה... מתרגם או... או להמשיך לקרוא עוד קצת. כן, כן, אבל אין לי... just a moment. את רואה את הטקסט, אנה? כן, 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 אני רואה טקסט, אני חושבת בטקסט, עכשיו זה, אני לא הבנתי מה אני עכשיו... שואלים, האם את רוצה שנמשיך לקרוא קצת, או שנתחיל לתרגם מן ההתחלה? כן, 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 נכון. נכון. יש כאן כמה דברים לא ברורים, אני הייתי שמחה... טוב, אז בואו נתחיל מההתחלה. אוקיי. טוב, חיכיתי, זה צחוק. Ich, Chaim Sholem Dardaki Melamed von Barbireshok, אני, חיים שלום, מלמד דרדקים, זאת אומרת ילדים קטנים, מברבירשוק. הרבצתי לאישה. Ich habe geschlagen das Weib. Ich habe geschlagen das Weib. אוקיי, עכשיו... כן. עכשיו, רגע, רציתי להגיד עוד מילה לפני שממשיכים לתרגם. פרטונקלר, בגלל שהוא היה אמון על כתיבת פרודיות, הוא הרבה פעמים היה כותב בסגנון של סופרי יידיש. הוא היה כותב בסגנון של מנדל למוכר ספרים, והוא היה, לא פרודיה, אלא היה כותב בסגנון. הוא היה כותב בסגנון של שלום עליכם, הוא היה נותן ומורס ככותרת, ואומר בסגנון שלום עליכם. פה הוא כותב בסגנון י' למד פרץ, מכיוון שלי' למד פרץ יש סיפור דר משוגנר מלמד. ודר טונקלר כאן מנסה בסגנון של י' למד פרץ לכתוב על מלמד אחר שהשתגע, אבל לא בגלל מה שפרץ כותב, אלא בגלל מלחמת העולם הראשונה. תמשיכי. המשפט... אוקיי. אני הרבצתי לאישה. גשלוגן, עבדה הוביך זי גשלוגן. להרביץ, כמובן שהרבצתי לה. אובר פרוווס הוביך זי גשלוגן, אבל... מה זה שלוגן, בלה? להרביץ, לתת מכות. שלוגן. To hit, Anna. כן. To hit somebody. כן. תשאלו. אבל למה הרבצתי לה? דוס וייס קיינר נישט. את זה אף אחד לא יודע. איך ob sie gemusst schlagen, יו-יו.
אני הייתי חייב להרביץ לה, כן, כן. הנישט וולט איך אפשר משוגע גבורן. אם לא הייתי מרביץ לה, יכול להיות שהייתי נהיה משוגע. זה אומר אדם שכמה שאנחנו קוראים יותר מה שהוא אומר, אנחנו מרגישים שהוא הולך ומשתגע. הלאה. Es wollte sich mir übergedreht der Moich. המוח, הראש היה מסתובב לי. אם לא הייתי מכה. זאת לא אומרת, הייתי מרביץ. זה שאני נתתי מכות לאשתי, זה היה תרפאוטי. זה הציל אותי מלהיות משוגע. זה אומר אדם שהולך ומשתגע. אוקיי, זה מונולוג של אדם שהולך ומשתגע. ככה היינו מגדירים את ההומוריסטה הזאת. כן. איץ בנחקלור. עכשיו אני ברור. קלור, ביידיש יש ההפך ממשוגע, זה קלור. זאת אומרת, כשאומרים אריס קלור... שפוי? סליחה? שפוי, כן, שפוי. זאת אומרת, מכאן אנחנו למדים שביידיש אדם שהוא ברור, שפוי, קלור זה בהיר, כן? נקי. אז כשאדם שהוא משוגע, המחשבות שלו מעובבות, האיברגדרייטר מויח. הלאה. קלור ואנטז'רקה, זה מה זה? מישהו יכול לעזור לבלה? את הז'רקה? כן, מה זה? זה שרנק. אוקיי, אנחנו, שרנק זה לא בדיוק, מכיוון ששרנק... כן, נכון, אבל אני לא יודע בדיוק בעברית, סליחה. לא, אנה, אני אסביר. שרנק זה לא שרנק, ששרנק זה ארון. שהארון יש פלטות והכל סגור. כן, את הז'רקה זה ספיישל. רגע, special place for the woman. תרשי לי, בצרפתית, נדמה לי שזה בא מצרפתית, אטאז'ר, זה כאשר בארץ אנחנו לא נוהגים בסלון להחזיק קישוט כזה, זה לא בדיוק קישוט. אם תחשבו על כמה פלטות, אחת מעל השנייה, בקומות, פתוח מכל הצדדים, כן? אטאז'ר, זאת אומרת, זה מין ארונית פתוחה מכל הצדדים, ששמים על כל קומה, נגיד 2-3 קומות, כן? שמים עציצים וכל מיני קישוטים וכל מיני דברים כאלה. כן. עכשיו, לא עובדיין אטאז'ר, מכיוון שהאטאז'ר, מישהו שיכול אולי לבדוק במילון צרפתי, אטאז'ר, ואנה אומרת שפולנית אומרים אטאז'רקה, יכול להיות שזה לקוח מצרפתית. אתם תראו, כן, שמכיוון שזה פתוח מכל הצדדים, אין דלתות, אז הוא אומר, אני ירבין קלור, אני מלא אור, אני ברור, בהיר, כמו אטאז'ר, כן? זה מין דימוי כדי להגיד שהוא שפוי. טוב. אוקיי. Ich hab sich vertieft in die tiefe Gedanken. אני שקעתי, חשבתי, שקעתי. רגע, יש כאן כמה מילים נרדפות. Ich hab sich vertracht. איך היית מתרגמת vertracht? חשבתי. אז הוא יכול להגיד ich hab getracht. חשבתי. מה מוסיף הפרפיקס פר פה לפועל? לעומק. לא, לעומק זה במילה הבאה, פרטיפט. אבל פה, ich hab sich vertracht, אני הרחקתי במחשבות, הייתי מתרגם. בהיעדר מילה יותר טובה. ודאי יש, כי האפר זה עשיית פעולה להרחיק לכת.
אז הרחקתי, חשבתי הרבה, פרטיפט, התעמקתי, כמו שאת אומרת, עם tiefe Gedanken. התעמקתי במחשבות עמוקות, כן? 7 Show mit 33 Minuten mit 18 Sekunden. הוא ממש סופר את הזמן שהוא חשב. 7 שעות. סימן על הסימפטום של השתגעות לאט לאט. כן? איזה אדם שפוי מונה את ה... אוקיי, הלאה. 7 שעות ו-33 דקות ו-18 שניות. muss ich trachten meine Gedanken. אני חייב לחשוב את הרעיונות שלי. המילה מוז בבלה יפה מאוד כל פעם שקרא את זה היום 2-3, היא הדגישה את המילה. למה? מכיוון שברגע שבלה הדגישה, הייתי חייב לחשוב, זוהי הקומפולסיביות של אדם שלא שולט על עצמו. הלאה. עזת והוביך, ich tracht wegen der מלחומה. כן. כזה טבע יש לי, כזה אופי יש לי. כן. אני מוכרח לחשוב על המלחמה. כן, אנחנו בהמשך, אם תרגישו שאתם בקלות נכנסים לנושא, נבין אחר כך בהמשך למה הוא אומר את זה. כן. הוא חוזר שוב, wegen der Melchome tracht ich. Verwas schluckt man sich das? כן. למה נלחמים, או למה מכים? למה... את השני. כן, למה מחליפים מכות ולמה נלחמים ולמה, איך אמרת, יאיר? נותנים מכות אחד לשני. נכון. כן. עמודנה עובדה. עובדה מוזרה. זאת אומרת, עובדה היסטורית מוזרה, הוא אומר. כן. כולם, כן, אנשים עושים מלחמות. איזה פקט מוזר. כן. מה זה, הוא אומר? הרי הוא תשימו לב מי מדבר. זה מונולוג של מלמד בחדר, תינוקות, מה הוא מלמד? ויוי מרוד גזוק, תדונוי גוניס סומוי מלמד תורה. הוא רחוק מענייני מלחמה, כן? תינוקות לא לומדים על כיבושי ישוע, כן? הם לומדים על בריאת העולם. הלאה. Menschen schießen eine auf die andere, von Bixen und von Harmaten, und דווקא wo Menschen stehen. עובדה מוזרה, אנשים יורים אחד על השני מרובים ומתותחים, ודווקא היכן שאנשים עומדים. כן. את המשפט האחרון אני לא מבינה. מה זאת אומרת, ודווקא והוא מנשנשטיין? כאילו, מה... יופי שאת לא מבינה מפני ש... אני מבינה את המילים, אבל לא למה דווקא מנשנשטיין. את לא מבינה מכיוון שעיר זית קלור, את שפויה. אבל הדרדקי מלמד, כן? הוא מורה של תינוקות. הוא לא מבין מה זה מלחמה. הוא אדם תמים. הוא למד בחדר בילדותו, ואולי למד, זה כל מה שלמד, והוא מלמד תינוקות. הוא לא מבין מה זאת מלחמה. הרי הוא הולך להשתגע. אדם שפוי לא יודע מה זה מלחמה בימינו, ואפילו אם זה מונולוג מ-1918, אבל הוא בטראומה. אתם תראו בהמשך, על פי מה שקרה לו, בהמשך, האיש הזה קיבל טראומה ממלחמת העולם הראשונה, והוא כבר לא מבין למה אנשים נלחמים. ואז בתמימותו או בשגעונו ההולך ומתפתח, הוא אומר, אני לא מבין. למה יורים על בני אדם? הרי, ויורים דווקא איפה שהם עומדים.
אם הם רוצים לראות שיראו באוויר, אבל על בני אדם, רבותיי, אנחנו, בני המאה ה-20, 21, ניצולי שואה, אנחנו לא יכולים להבין את השיגעון שלו. והוא לא יכול להבין אפילו את מציאות מלחמת העולם הראשונה. התמימות הזאת הולכת ונחתמת בספרות יידיש, גם בספרות השואה, ואני אתן דוגמה. אצל יצחק כצנלסון, המקונן על שואת יהודי אירופה, הקורבן של היטלר, שנרצח באושוויץ, בפנקס ויטל, כשהוא עבר מוורשה בזמן המרד הגדול, הוא עבר לוורשה הכבושה, ומשם האס-אס לקח אותו למחנה ויטל, ושם הוא כתב את הזיכרונות שלו על מה שקרה בשואה בוורשה. הוא תוהה, הוא אומר, למה, בפנקס ויטל, כן? ואני עושה פרפרזה, למה לא התקוממנו? כי אז בויטל הוא קרא כבר את העיתונות הגרמנית, היה לו אפשרות לראות את העיתונות הגרמנית, והוא הבין, הוא כותב את זה, פנקס ויטל, שהולכים ונרצחים 7 מיליון יהודים, הוא אומר. כן? והוא שואל, למה לא התקוממנו? ואז הוא אומר ככה, למי שמתעניין, אני אוכל להדריך אותו למצוא את זה בפנקס ויטל, זה מה שהוא אומר. הוא אומר, לא התקוממנו, מכיוון שאנחנו לא שיערנו שהיטלר והנאצים והגרמנים רוצים להשמיד את כולנו, מכיוון שלא היה בנו בעם היהודי ולו טיפה מהרוע שבגרמנים. כאן כצנלסון, אם תרצו או לא, עונה לנו על המלמד מברבירשוק. לא יכולנו לתאר שיש עם שרוצה להשמיד עם אחר. זו התשובה של כצנלסון, למה לא התקוממנו. אם זה נכון או לא, זה עניין אחר. אבל אותה התמימות, כמין פסק דין שכצנלסון מוציא על כל העם היהודי, כן? משמשת, לדעתי, מעין תשובה למה שבלה לא הבינה, מכיוון שאנחנו תוצר של השואה ושל המאה ה-20 והמאה ה-21, ולא, תראו, יהודים תמימים שחשבו שהעולם מתנהל על פי צווי הקדוש ברוך הוא, ושהעולם הולך לטוב, אנחנו כבר לא מסוגלים. אבל היו יהודים כאלה כנראה, ואלה אבות אבותינו, ואולי אפילו אבותינו, כשהסבתא שלי ישבה ועברה על פרשת השבוע כל שבת, וקראה בתורה עם כל האגדות והסיפורים ביידיש, מתוך הצנע ובנה שלה, היא קיבלה השקפת עולם חיובית על העולם, אופטימית על העבר. אנחנו כבר לא שם, לצערי. הלאה. רגע, כמה זמן חסר ל7:30? עוד 13 דקות. אוקיי. אני חושב שנוכל להמשיך עד סוף, כי זאת הדגמה מאוד יפה של דר טונקלר, לאו דווקא כהומוריסט מבקר את הסדרים בחברה, אלא כסופר אנטי-מלחמתי. אוקיי, עוד משפט.
Men kan doch, Khalile, Arois nehmen einer dem anderen ein Oig, Ois setzen Azon, Ois schlagen auf Fenster. אפשר, חלילה, להוציא אחד לשני עין, אויס זצן הצאן, מה זה לשבור שן לעקור. אויס זצן, זאת אומרת, להוציא ממקומו שן, על ידי מכה כזאת, או על ידי יריעה. לעקור שן. לעקור שן. אויס לוגן הפנסטר, לשבור חלון? לשבור חלון. תשלוגן זה לתת מכות. כשאת נותנת מכה לחלון, עם אבן או משהו, אתה שובר אותו. אוי שלוגן הפנסטר, ביטוי אידיומטי ביידיש. וכאן בלה קראה עוד דוגמה לתמימות של אותו מלמד דרדקי, כן? מה אתם יורים? אתם יכולים חס וחלילה לגרום לנזק לבן אדם או לבית שלו. אדם שאין לו בכלל חוש לאלימות. הלאה. מישהו רוצה אולי, יאיר או אנה? זכת איכר, אלא, רק שנייה. מכיוון שאני רוצה שנרוץ בטקסט, ואנחנו עכשיו לא בתרגיל של הוראת קריאה, אני מעדיף שבדקות שנשארו, שתמשיך. אוקיי, בסדר. Seid ihr, hat ihr getroffen in mein Jocelyn? אז ich will nicht, ihr sollt schießen in mein Jocelyn. תתרגמי. אתם רואים, מצאתם, לא, hat getroffen, אתם פגעתם, טרפן במובן של לקלוע כשיורים עליך, פגעתם ביוסל שלי. אתם כשיריתם, אתם פגעתם בכדור בבן שלי, ביוסל שלי. עכשיו אנחנו מתחילים להבין את המונולוג. זה אדם שבנו, שהוא החזיק אותו על הידיים, עוד מעט תראה, נורא במלחמת העולם הראשונה. והוא השתגע מזה. הלאה. אז ich will nicht, ihr sollt schießen in mein Jocelyn. אני לא רוצה שאתם תראו ביוסלה שלי. עכשיו, הוא אומר את זה אחרי שיוסלה נפגע. אז יש כאילו מין תגובה עצבנית, טראומטית, אבל אני לא רוצה שתראו בבן שלי. אבל הוא כבר נורא. האיש הזה מתחיל לאבד את שפינותו. ודר טונקלר כותב פה מונולוג לתפארת, איפה שבלי להגיד את זה, הוא מתאר את התהליך של אדם שמאבד את שפיותו. Ich will nicht, oder soll. Ich will dich nehmen auf die Hände, einwickeln, mit der Kapotte und entläufen. תראו. אני אקח אותך בידיים, אטוף אותך, einwickeln זה לעטוף. אטוף אותך, כן. עם הקפוטה שלי, ואברח, und נכון. זוהי תגובה באותו רגע שהבן שלו כנראה נהרג. הלאה. Woje verwarst du mit dem Käppele, Josele? תרגום. למה אתה זורק עם הראש? זורק את הראש אחורה, כנראה שהילד מת. ואז ראשו נופל אחורה. שוב, דר טונקלר מתאר את התהליך שאיך שאבא פתאום תופס שבנו נהרג. הלאה. Zeno, hast vergossen mein Kapotte in Blut. Und die Wort אתה תראה אתה... לא, זנו, ראה.
ראה, שפכת... לא, כוסן, החתמת. נכון, שפכת דם על הקפוטה שלי, החתמת את הקפוטה שלי. החתמת את הקפוטה שלי עם דם עכשיו, ואת הזקן. המלמד מדבר אל הבן כאילו הוא עוד חי, הוא אומר לו, זנו, ראה, תראה, הוא לא קולט שהוא הרוג. הלאה. Und die Bord in Blut, יוסלה, ואת הזקן עם דם, יוסלה. חכה, מזוקת אז דוס שלוגת מן זיך צוליב ארד. עד פה. חכה. חכה, אומרים שרבים פה בגלל אדמה, בגלל שטחים. נכון. אז אחרי שהוא מקבל את הטראומה שבנו נהרג, עוד שלב של ההשתגעות שלו. קודם זה התחיל כל המונולוג בחיכי, עכשיו זה חכה, זה צחוק הרבה יותר חסר שליטה, כן? אומרים שרבים על אדמה, וכאן כבר דרטונקלר נכנס לפילוסופיה של המלחמות. אנחנו נעצור כאן. אני שוקל, אני רואה שבינתיים היידיש היא לא כל כך קשה. אז אם אתם רוצים, ביום רביעי הקרוב, נמשיך לקרוא. מה דעתכם? כן, אפשר. בלה, סליחה, אנה, את רוצה שנמשיך לקרוא בפעם הבאה? קצת ו5 דקות. אפשר לדבר קונטיניו 5 דקות. לא, השאלה הייתה ביום רביעי הבא, האם כדאי שנמשיך עם דרטונקלר? אוקיי, יאיר, מה אתה אומר? זה או פרץ שאנחנו הפסקנו אז. אנחנו את פרץ לא עוזבים. אוקיי. לא עוזבים. אבל אנחנו נחליט בשבוע הבא, כי, אוקיי. אפרים, מה אתה אומר? Bella, can you send me this text, please? Because yes. I will read it again עוד פעם. כן. אוקיי. בבקשה את הטקסט, בסדר? אני אשלח לאדם את הספר. כן, אדם היום במילואים, לכן הוא לא יכול. אז אפרים איתנו, אוקיי. בשבוע הבא הוא יהיה. טוב, אז אני אשלח את הספר לאפרים, ותוכל לשלוח לכולם במייל. טוב. בסדר? וזה בעמוד 141. אני אציין את זה, אני אכתוב את זה. אוקיי. אני חושב שכאן אנחנו נעצור. אני מודה לכם, ומבלי שרציתי, נסחבנו לטקסט של דרטונקלר. לא נשכח את פרס, חס וחלילה, אבל אולי נקרא גם את זה וגם את זה, ונחלק את זה. חצי שיעור יהיה פרץ, חצי שיעור יהיה דרטונקלר. טוב. להתראות ביום רביעי. אפרים, אתה פה? טוב, יש לו השיחה השנייה. אז להתראות ביום רביעי. להתראות כולם, תודה רבה. זין גזונט. זין גזונט. להתראות. לא היה שיעור. אוקיי. תודה. אני גם אהבתי. איפה את? יופי, או יהיו עוד
בינתיים אתה מתאים את העונות. People